כאן את נושא ההסברה והאנטישמיות וה-AI, אז זה בדיוק מתאים לאורחת הבאה שלנו על רקע הנסיקה באנטישמיות. איך אפשר לגייס את טכנולוגיית ה-AI להסברה ולחינוך? איתנו שירן מלמודובסקי, סומך, מייסדת Generative AI for Good. For good זה לנצח או לטובה? או לטובה, בדיוק. זה יכול להיות גם לנצח. אני בעד לנצח. למה לא? למה לא? בדיוק. כן, הכוונת המשורר הייתה לטובה? לטובה. אוקיי, זה חידוד חשוב, כי לצד באמת הדברים המדהימים שאפשר ב-AI, ואנחנו מדברים על זה לא מעט, יש גם פחד מסוים של לקחת את זה לכיוון של הלא נודע, ומה יהיה... הפייק שהתעלה על המקור ו... ולאן נגיע. נכון, אז אני חושבת שמה שקרה עם הג'נרטיב AI, קודם כל נכנסנו לתוך המלחמה עם נפתחה עוד זירה. זירה חדשה, חדשה, חדשה מבחינתנו, זירה לתודעה. ובעצם השימוש ב-AI, יש פה שחקנית חדשה שנכנסה לתמונה ומנגישה את הטכנולוגיה להרבה מאוד אנשים. זאת אומרת, אתה כבר לא צריך רקע טכנולוגי ולהשתמש בכלים האלה שמייצרים את התוכן הכל כך ריאליסטי, הכל כך חזק הזה. רק לדעת לכתוב פרומט. נכון, בדיוק. או אפילו פחות מזה. נכון, בדיוק. זה מאוד אינטואיטיבי, זה משתפר עם הזמן, זה הופך לעוד יותר אינטואיטיבי ועוד יותר קל ועוד יותר נגיש לכולם. בכל זאת אנחנו רואים אצל אויבינו לא מעט טעויות של שש אצבעות ו... זה גם מה שאני עשיתי במיד ג'רני, יצאו לי ארבע ידיים לפעמים, אבל זה בעיה של התוכנה. לא משנה, מה עשית לפני, מה את עושה בחיים? אז בעצם מה שאני עשיתי, התחלתי ככה את החיים המקצועיים, עבדתי מעולם הטכנולוגיה עם הרבה מאוד סטארט-אפים, חברות בינלאומיות. במקביל עבדתי, התנדבתי, ואתה הייתה שירן של היום, הייתה שירן של הלילה, ולפני שנתיים השקתי את קמפיין "הקשיבי בקולי", זאת אומרת, שני עולמות התחברו, עשייה חברתית מבוססת טכנולוגיה, בינה מלאכותית, והפכנו במרכאות חיים לנשים שנרצחו על ידי בני הזוג שלהם. כן, אנחנו רואים עכשיו. זה משהו מצמרר, כי אנחנו רואים כאן נשים שמה? מה אנחנו רואים כאן? שנרצחו. יש פה חמש נשים, כל אחת מהן נרצחה על ידי בן הזוג שלה. וגם כמו שאתם רואים, כל אחת היא מרקע שונה לחלוטין, מגיל אחר, מ... כן, אני מניחה שהפרויקט הזה הוא בשיתוף ובאישור המשפחות. בוודאי, בוודאי. אני חושבת שזה עוד אלמנט מאוד מאוד חשוב. יותר מזה אני אגיד, המשפחות, הם היו חלק מאוד משמעותי מהקמפיין, זאת אומרת, המוטיבציה שלהם והמעורבות, זה מה שגרמו לקמפיין להיות כל כך מצליח. מי כתב את התוכן של הדברים כאן? אז אנחנו כתבנו אותו ביחד עם משרד הפרסום, שליווה אותי משרד הפרסום דיבור, ביחד עם המשפחות עצמם, זאת אומרת, התסריטים נבנו ביחד עם המשפחות. אני אוסיף עוד אלמנט, גם עבר על זה משרד עורכי דין שליווה אותנו. זאת אומרת, היינו, רצינו לוודא שזה תואם את כל הראיות ואת כל הכתבי טענות שהיו במשפט, כדי להצמד כמה שיותר לאמת. מה המסר כאן? איזה אימפקט זה הוא קיבל? האימפקט היה מאוד מאוד גדול, מאוד משמעותי. הגענו ל10 מיליון צפיות בשלושה ימים. וואו. אחוז המעורבות היה מאוד גבוה, כפי 5. ומה שיותר מרגש בעיניי אפילו, זה היה שכמעט 50% מהצופים היו גברים. ובסופו של דבר, כמו שאתם יודעים, הרבה פעמים קמפיינים של אלימות במשפחה, הקהל הוא נשים. אבל פה הצלחנו גם להגיע לגברים, ועד היום גברים עוצרים אותי ואומרים, וואו, זה היה ממש בוקס בבטן הקמפיין הזה. נהדר. עכשיו, ספרי לנו קצת ברשותך על יחסייך עם UN Women בימי הפוסט השבעה באוקטובר. אז בעצם UN Women עד השישי לאוקטובר היו שותף נהדר לפרויקטים. שותפנו פעולה לפרויקט שנקרא סופיה צ'אט, שם הנפשנו צ'אט מציל חיים שמסייע לנשים במעגל אלימות ברחבי העולם. בוט עם פנים. כן, בדיוק. אנחנו באמצעות הטכנולוגיה של חברת DID הישראלית, אנחנו הנפשנו את הפנים של סופיה, ויצרנו חוויה שהיא הרבה יותר מונגשת לאנשים, הרבה יותר ידידותית. ה-UN Women היו שותף אינטואיטיבי לפרויקט הזה, פרויקט גלובלי, טכנולוגיה, מטרה משותפת לסייע לנשים ברחבי העולם. הנה כאן סופיה, ממש לצידך ב... על המסך. כן, נדר. וגם מייקרוסופט היו שותפים למהלך. אז באמת הבאנו ככה חברות מאוד גדולות ומאוד משמעותיות לפרויקט. ודיברנו על פרויקטים עתידיים, ואיך אנחנו משתפים פעולה בהמשך. כן. כאשר ב-9 באוקטובר הייתה לנו שיחת עבודה פנימית. כחלק מהשגרה לדבר, זה בדיוק היה 16 ימים של אקטיביזם, ששם עושים עוד יותר פעילויות נגד אלימות כלפי נשים. אז דיברנו על זה, ובעצם... הם מאוד התלהבו מהפרויקטים שאני מקדמת היום בנוסף, בנושא של סחר בנשים, יחד עם ארגון בארצות הברית. עשינו פרויקט ליום הנערה, שנדחה ליום האישה בגלל המצב. כן. אמרו לי, נשמח לקחת חלק, אנחנו באמת רואים פה עין בעין, נשמח שהלוגיה, נשמח לתמוך וכולי. אוקיי, ומה לגבי השבעה באוקטובר? ואז זה ממש היומיים אחרי טרי-טרי. כלומר, לפני בכלל שהתחילה לחימה, לפני ש... בדיוק, לפני הכניסה הקרקעית. כן.
נכון, ובאתי עם מצגת, עם הסרטונים, סליחה, המוכרים של, של נשים שנחטפות על ידי חמאס וכו', ושיתפתי אותם במה שקורה, ואמרתי, טוב, אנחנו עכשיו מקדמים פה גם פרויקטים להסברה על מה שקורה, נשמח לתמיכה שלכם. אני מודה שבלב לא חשבתי שהם יקפצו על המציאה ויגידו, אנחנו תומכים, אבל התגובה שקיבלתי, ההפניית גם כל כך כל כך דרמטית שהייתה, פתאום כן, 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 נשמח לקחת חלק, אני מוסיפה את המילה ישראל. מצד מי? הן הגיבו לך? לא משמעותי, יש פשוט התעלמו ממה ש... No, no, it's politics. We cannot talk about this. מי הפרסונות שהגיבו ככה? מה הדרג שלהם? אז הדרג של שיתופי פעולה בינלאומיים, זה לא הייתה פגישה רשמית, לא היינו אמורים לדבר על הנושא, פגישת עבודה על דברים אחרים לחלוטין, שאני הוספתי את זה כחלק מהאג'נדה, מן הסתם, כי זה היה מאוד מאוד חשוב לי ברמה האישית, חלק מהפעילות שלי בעולמות של נשים, והתמיכה בהם. אני חושבת שמה שהפתיע אותי זה שהם אפילו לא הייתה הבעת אמפתיה, לא היה רגש, לא היה שום דבר, ועד אותו רגע ממש ראינו עין בעין, והצאנו לדרך, ומאוד מאוד תמכו, ופתאום... איך ארגון כזה יכול לקרוא לחטיפה, אונס ורצח של נשים פוליטיקס? יותר מזה, הם הכחישו את זה. לא אחרי הרבה זמן, אחרי תוך כמה ימים יצאה הצהרה של הדווחית לענייני נושא אלימות כלפי נשים, שזה התפקיד שלה לחקור. יצאה בהצהרה שלא היו עריפות ראשים, לא היה אונס כלפי נשים. זה קל, אתה רואה? היא קראה את הוול סטריט ג'ורנל אתמול, עד כמה שאת יודעת? את התחקיר, כן. כן? אני לא טוב, לא דיברתי איתה, את אומרת, היא כבר לא בחיוג המקוצר שלך אחרי... אגב, דיברת על 10 מיליון צפיות. יש לכם גם דרך לקטלג את זה? לפי מי הצופים האלה? האם זה באמת מגיע לעיניים ולאוזניים הנכונות? אז שאלה ממש ממש טובה, כי בסוף, ברגע שהדברים גם את יוצאים והופכים להיות ויראליים בסושיאל מדיה, בכל מיני פלטפורמות, אז יש פלטפורמות שאת יכולה לנטר ולדעת מי האודיאנס, מי צפה לך בתכנים. יש פלטפורמות כמו וואטסאפ או טלגרם, ששם את פחות יש לך שליטה על התכנים. בנוסף, יש את כל המקומות שנחשפנו להם דרך המדיה עצמה, אם זה בחדשות, אם זה בכתבות אחרות שהופיעו. אז במקומות שהיה לנו באמת שליטה, כמו באתר אינטרנט שלנו, ידענו להגיד מי הג'נדר. ומי הם? אז היה 50% נשים, וכמעט 50% גברים, כי ממש כמעט היה חצי חצי. מה עושים עכשיו נגד העלייה באנטישמיות בתחום ה-AI? אז אני חושבת איך הוא נרתם לעזרתנו? אז אנחנו רואים פה תופעה מאוד מעניין. אני חושבת שברמה הופתענו כולנו מהתגובה של העולם. זאת אומרת, לא הופתענו שיש אנטישמיות, אבל העוצמה של האנטישמיות, על רקע הטבח הכל כך כל כך סדיסטי, זה גם מאוד יפה, כמו התגובה של ארגוני נשים באמת. אז באמת אנחנו מבינים, אני חושבת שזה איזושהי מערכה שאנחנו מבינים שהולכת להישאר איתנו לאורך זמן. זאת אומרת, זה לא משהו נקודתי, טוב, יש מלחמה, צריך לדברר את זה והלאה. לא, יש פה בעיה עמוקה, בעיה שורשית, שפשעה בחברה המערבית, בעיקר בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות, בעשורים האחרונים, ופה אנחנו צריכים לתת הרבה ערך ולחשוב קצת מחוץ לקופסה. אז אני באה גם בגישה מאוד אופטימית, כי אני רואה את איך אנחנו בעצם הנגשנו את נושא השואה לעולם, איך טיפלנו, איך כולם יודעים, איך הנצחנו את השואה, איך שמוזיאונים בכל המדינות, יש אנדרטאות, זה נמצא במערכת החינוך. כולם, לא אגיד כולם, כי היום זה כבר קצת מתערר, אבל רוב האנשים בעולם יודעים מה זה השואה נגד העם היהודי, ויודעים שזה היה מעשה מוסרי, מעשה לא מוסרי בכל קנה מידה. כן, אנחנו מנסים שלא ייקח 80 שנה עד שיבינו שהשיבה באוקטובר היה פשעים נגד. בהחלט, זה משהו שאנחנו יותר חכמים ויש לנו את היכולת ויש את הידע. אני חושבת שמה שצריך לעשות היום, היום זה קצת קיבל טוויסט אחר, כי עכשיו הוספה גם האנטישמיות נגד הציונות, נגד מדינת ישראל. זהו, פה זה קצת שונה, כי מה שאנחנו רואים עכשיו, העבודה נעשתה עבור אותו אנדרדוג במרכאות, העם היהודי ללא מדינה הגולה שנטבח, והיום את מתמודדת עם עולם אחר שאנחנו הקולוניאליסטים ככה רואים אותנו. נכון. כקולוניאליסטים המודרניים. זה הנרטיב שהם המציאו לעצמם. לא. האדם הלבן. אז זה הנרטיב שצריך להילחם בו. כן. נכון. אז זה המשחק אחר. אני אומרת, השכלנו לעשות את זה נגד השואה הקלאסית, ועכשיו יש, נגד האנטישמיות הקלאסית, ועכשיו יש בעצם אנטישמיות חדשה שצריך להתמודד איתה בכלים החדשים שיש לנו היום, שזה הבינה המלאכותית שאפשר לרתום אותה למאבק. אז מהניסיון שלי באמת, וככה דיברנו מקודם על השיתוף של המשפחות והמקום הזה, אז לרתום את הארגונים שכבר יש להם ידע, שכבר עשו מחקרים, כמו הקונגרס הציוני, יש את מכון ויזנטל, מצעד החיים, כולה, לרתום את הידע שלהם ולחבר אותם לטכנולוגיה. גם יש להם כל מיני אסטים, יש להם
קהל, יש להם מוזיאונים, יש להם תכנים שמעבירים, זאת אומרת, יש להם כבר נגישות גם, כן, לאוניברסיטאות, למוקדי הידע. מה עושים? עושים, עושים סרטון עם דמות מדברת? איך, מה, מה, מה עושים עם זה באמת? אז יש המון דברים והמון רבדים שאפשר לקחת את זה. אם אחד זה בנושא של, של ההנצחה ושל התיעוד, של מה שקרה כאן, רגע נדבר על, על המלחמה, וכן לתעד, כי מבחינתנו זה רגע מאוד מאוד מכונן. אם זה נושא של הניתור והאיתור של אנטישמיות ברשת, ואז גם לדעת איזה מענה לתת, כמו ה-hate rate לדוגמה, וכן לעשות איזשהו סנקציות. וכמובן, ה-long term, הנושא של החינוך והמרחב הציבורי. שם צריך לתת מענה באמצעות תכנים יהודיים. אוקיי. עבודה רבה לפנינו, אבל נקווה שהיא תביא תוצאות. דברים מאוד חשובים. שירן, תודה רבה על הדברים האלה. רצית להגיד משהו? כן, הבינה המלאכותית, כפי שתיארה שירן, באמת מסייעת להסברה הישראלית, וזה מאוד מאוד חשוב, אבל צריך לזכור שגם האויב שלנו משתמש בבינה מלאכותית, ומציג הרבה מאוד תמונות גם של חיילים. אל תשתפו, אל תסייעו לאויב לעשות עלינו לוחמה פסיכולוגית. אוקיי, תודה רבה. שוב, שירן מלמדובסקי סומך, תודה רבה שהיית איתנו. עכשיו נדבר על הרוח הישראלית. כי בימים של שגרה, הרוח...